התעוררות עם בלה אשור, כל יום שלישי בשעה 8, רדיו החיים הטובים. שלום, ערב טוב לכל המאזינים, ערב טוב לרועי, ערב טוב גם לחדי, ערב טוב לכל מי שמאזין. אני חוזרת אחרי חופשה מעט ארוכה, מענה, חופשה שתרמה המון. כן, גם התבוננות. אני חושבת שבתקופה הזאת, שהיא לא כל כך ארוכה בעצם, קרו במדינה הזאת המון דברים. קרו בעולם הזה המון דברים, המון שינויים, המון תהפוכות. כל הדברים האלה המהירים והחזקים, שימו לב כמה כוח יש בכל מה שקורה סביבנו ואיתנו. כן, גם בעולם. תראו מה קורה באירופה. יש כל כך הרבה כוח בזה, כל כך הרבה יצרים. כל כך הרבה תנופה, שאנחנו לפעמים בקושי יודעים דבר, איכן הוא מתחיל, אין לנו מושג לאן זה ילך ואיך זה יתפתח. כל התהליכים האלה הם בעצם תהליכים פנימיים, שמתחילים מתוכנו, מתוך האדם. והתהליכים האלה גורמים לנו ברמה מסוימת לשאול שאלות, לתהות. מה באמת נכון? אחרי מי ללכת? מי יגיד לנו את הכיוון הנכון? של מי הדרך יותר נכונה? איזה משפט, גם אם הוא פעם בהיסטוריה, היה יכול להיות משפט מאוד חזק ונוקב ומדויק, משום מה הוא לא כל כך מתאים למציאות שלנו היום. אנחנו צריכים למצוא, לעגל את הקצוות, את הפינות. אנחנו צריכים למצוא נתיבים חדשים. המציאות כופה עלינו שינוי. בין אם נרצה ובין אם לא נרצה. והשאלה הכי גדולה שעולה, איפה נכון להיות? באיזה דרך נכון ללכת? אחרי מי נכון לנהות? האם בכלל נכון לנהות אחרי מישהו? אלה שאלות נורא מאוד מאוד לא פשוטות. אני קראתי, בעצם אני כבר קוראת הרבה זמן, מנועה כזה של כל יום שישי בערב, אני קוראת את שיר השירים, שכמו שרבי עקיבא אמר, התורה שלנו היא קודש, שיר השירים הוא קודש הקודשים. כתובים בו דברים מדהימים, שבפשט, על פניו, זה נראה כמו ספר אהבה פשוט, בין איש לאישה. וכן, אני חושבת שאהבה פשוטה בין איש לאישה, בעיניי לפחות, זה דבר יקר, זה דבר קדוש, זה דבר מאוד אינטימי רק לאותו זוג, שאסור שיתערבבו שם דברים אחרים. וכן, זה צריך לעשות בחדרי חדרים, ולא בפרהסיה, ובכבוד עצום, גם כבוד עצמי, גם כבוד הדדי. זה נושא מאוד עדין בחיים שלנו. אבל הסוד הגדול של ספר שיר השירים הוא האהבה הבלתי אמצעית לחלוטין של בורא עולם עם כנסת ישראל. וכנסת ישראל זה אנחנו. ובורא עולם זה הקדוש ברוך הוא. כי כנסת ישראל לא בראה את העולם. מי שבראה את העולם זה הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אוהב את ברואיו מאוד. ואני לא היחידה, ואני חושבת שגם אתם לא היחידים ששואלים כמה שאלות. אחד, אייקה, איפה אתה? איך נמצא אותך? איך נמצא את האמת? איך נמצא מה נכון? יש כל כך הרבה שיטות ואסכולות ודיבורים ודתות וכתות ו... כל כך הרבה העולם מלא וזרוע, וזה בסדר, כי כל אחד ימצא את מדרגתו. אבל אלה מאיתנו שאנחנו מחפשים משהו קצת יותר בסיסי, משהו קצת יותר שורשי ועמוק, אנחנו שואלים, איך? איך נמצא? ואומר לנו שלמה המלך בספר שיר השירים, תראו איזה פסוק מדהים, אני כל כך אוהבת את הפסוק הזה. אם לא תדעי לך, היפה בנשים. כך שלמה המלך מכנה את כנסת ישראל.
אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיתייך על משכנות הרועים. איזה פסוק מדהים, זה בפרק א', פסוק ח', בספר שיר השירים. זה פסוק מדהים, כי אומר לנו שלמה המלך, אם התבלבלת כנסת ישראל, וכנסת ישראל משולה לאדם אחד, לנפש אחת, כמו שיעקב אבינו ירד עם 70 איש, ולכל ה-70 איש קראו נפש. זאת אומרת, אנחנו נגזרת של אותו כוח גבוה. אומר לנו שלמה המלך, אם את לא מוצאת כנסת ישראל, שזה כלל ישראל, את לא מוצאת את הדרך. לכי בעקבות האבות. תבדקי איך הם התנהגו. תבדקי מה היו הכלים שלהם. תבדקי מה היו המידות שלהם. במה הם נזהרו. מתי הם התפללו. איך הם התנהגו איש אל רעהו ולעצמם ולבורא עולם ולמזון. ולכל מישור בחיים שלנו. לכל מישור. איך הם התנהגו כשהם הגיעו לארץ פחות ידידותית, כמו למשל כשאברהם אבינו הגיע עם שרי למצרים. איך התנהג יצחק בסיפור עם הבארות? איך הם התנהגו? בואו נבחן את ההתנהגות שלהם. תראו, הם לא רבו, הם לא התלהמו, הם לא קבלו, הם לא התגרו. הם לא משנה לאיזה מצב הם הגיעו, הם מצאו תחבולות, שהן היו תחבולות חכמות, והם מצאו את הפתרון. איך לדבר, מה להגיד, באיזה צורה, כי הכלל אומר, דברי חכמים בנחת נשמעים. וזה משפט מאוד חשוב, אני הייתי שמחה אם כל אדם היה חורט את המשפט הזה על לוח ליבו. מן הסתם היינו הרבה יותר סבלניים גם בכביש, וגם במשפחות שלנו, וגם בסביבת העבודה, ובכל מקום. אני רואה, אני בזמן הזה שלא שידרתי, אני הייתי הרבה מאוד על הכביש, אני נסעתי הרבה. אני רואה את ההתנהגות בכביש, את חוסר הסבלנות. אם אנחנו נלמד, כמו שכתוב לנו בשיר השירים, לכי לך בעקבי הצון, וראי את גדיתייך. מה זה גדיתייך? גדיתייך זה אם אני אמא ויש לי ילדים, או אפילו אם יש לי כבר נכדים, או יש לי עוד קרובי משפחה, אלה הם גדיתי. והגדיים גדלים, וגם להם יהיו גדיים משלהם. זאת אומרת שכל אדם מוזמן את הערכים האלה, את השיקול דעת. אני קוראת לזה סוג של עדינות בנפש. עדינות שלא נובעת מחולשה חס וחלילה, נהפוך הוא. אני חושבת שבעדינות הזאת יש המון עוצמה, המון נחרצות, המון קביעה של כן, כן, לא, לא, מתאים, מתאים, לא מתאים, אז לא. זאת אומרת, יש המון דיוק בדרך הזאת, בעדינות הזאת. אבל מצד שני, זה מונע היסחפות. אתם יודעים לאן? אני חושבת שניחשתם. לתוך הדרמות. לתוך המקומות שאנחנו כבר לא אמורים להיות שם. כי מה אנחנו משיגים בעצם כשאנחנו בדרמות, בקשיים? אנחנו רק מאבדים אנרגיה. אולי לאותו רגע מסוים יש לנו אשליה של כוח, כי האנרגיה הזאת היא אנרגיית אש של הכעס, של הדרמה, של התסכול. זה אנרגיית אש חזקה. זה יכול לתת אשליה של כוח רגעי, לחלוטין רגעי. אבל מה קורה כשהרגע עובר? יש לנו נפילה, אנחנו עייפים, מותשים, לא מרוכזים. אנחנו אפילו רוצים שיעזבו אותנו בשקט. אין לנו כוח לאף אחד, שלא נדבר על סבלנות. אז אם אנחנו הולכים, וזה שווה קריאה, אפילו קריאה שאין בה הבנת עומק, קריאה בפשט של ספר בראשית.
לכי בעקבי הצון. אני כבר לא אומרת לנו, בואו נלך בעקבות דוד המלך, או שלמה המלך, או ישעיהו הנביא, או אליהו הנביא. בואו לא נלך בעקבות אלה, כי להם גם המציאות הייתה הרבה יותר מורכבת. אבל אם אנחנו מסתכלים בפשוט, די לנו בספר בראשית, כאילו לראות איך באמת צריך לנהוג מבחינת כבוד עצמי, כבוד הדדי, שיקול דעת, נחת רוח, ומין סוג של יישוב דעת. אתם יודעים מה זה חוסך מאיתנו? זה חוסך מאיתנו את הפיקים הגדולים האלה, של החלטות לפעמים שלופות מהמותן, של אנחנו מקפצצים, אני קוראת לזה קיפצוץ, אנחנו מקפצצים מהחלטה להחלטה, מבחירה כביכול לבחירה. אתמול משהו היה טוב ונפלא, והיום אנחנו כבר לא רוצים ולא מתאים, ואנחנו בקיצור סובלים מהמון התחלות שקשה לנו לסיים. אנחנו הרבה פעמים לא כל כך אוהבים את עצמנו בפוזיציה הזאת, ואנחנו לא יודעים איך לצאת מהמעגל הזה. ממש רוצים, ממש מתכוונים, ממש מבטיחים לעצמנו שהפעם אנחנו מתכוונים ונעשה ונצליח. וכן, כן, עכשיו זה הכי מתאים מה שיש לנו, מה שמצאנו, ואיך שזה בא לנו בפוקס כביכול. אבל שוב זה לא צלח. שוב הגענו להתחלה חדשה, או להפסקה נוספת, ושוב שינינו כיוון. בקיצור, התבלבלנו. ואנחנו רוצים לצאת מהבלבולים האלה. אם יש מישהו מהמאזינים שהיה רוצה בנקודה הזאת להתקשר, לשאול, להתקשר פה לאולפן, להתקשר, לשאול, אולי לחלק חוויה, מתי אנחנו היינו בחוויה כזאת של בלבול עמוק, ואיך הצלחנו לצאת מזה? איך הצלחנו לשים את עצמנו במקום שאנחנו גם יכולים להתבסס בו ולהתקדם איתו, ולא רק לקפצץ מנושא לנושא ומדבר לדבר? כי גם המציאות הביטחונית, המציאות הקיומית שלנו היום במדינה, ואני לא מוציאה מהכלל גם את אירופה עם כל מה שהם עוברים, כל השינויים החדים, הקשים האלה, נועדו לנער אותנו, ממש ניעור עמוק, רגשי, לשים אותנו במקום שנדע אחת ולתמיד להעריך את מה שיש, ולא פחות חשוב, להעריך את מה שאין. כי הרבה פעמים מה שאנחנו חושבים שחסר לנו, ממש אנחנו לא צריכים אותו. ועדיף שלא יהיה לנו. ואם לא קיבלנו את מה שאנחנו חושבים שחסר לנו, אז כנראה שזה לא משרת את טובתנו, לא הארצית ולא העליונה בשום צורה. אז אני חושבת שבנקודה הזאת אנחנו יכולים לקבל ולו מעט רגיעה, כדי ללמוד לקבל את מה שיש לי היום. זה הכי טוב מה שיש לי. אתם יודעים למה? כי זה מה שיש לי. וזה לא כזה חשוב מה יש לאחר או מה אין לאחר. זה לא כזה חשוב אם מישהו אחר כביכול הצליח יותר ממני. זה לא כל כך חשוב אם מישהו אחר מחצין איזשהו דבר שקצת מנקר עיניים. לא חייבים להסתכל. כן חייבים להסתכל על מה שיש לנו, מה שבחזקתנו, וללמוד לשמוח בזה, וללמוד להעריך את זה. אלה הם דברים ממש ממש חשובים. אני יכולה לחלק איתכם חוויה שבתקופה הזאת, בדיוק שלא שידרתי, קצת שברה את ליבי. ואני מדברת ממש שברה את ליבי. לדרגה של עצוב. כי אני התוודעתי למקרה שבחורה מאוד אינטליגנטית,
מאוד חכמה בכל רמה ארצית אפשרית. בנושא הגישה שלה לאמונה, לשינוי הזה, שלעבור ממצב של לא אין אמונה, למצב של להתחיל להאמין ולהתחיל ללמוד ולהתחיל להתכנס לתחומים האלה קצת יותר, היה לה סוג של משבר. ואז הפתרון שהיא קיבלה, הפתרון אמר, תתפללי, תתכוונני, תתפללי. לא בקטעים האלה של שכנוע עצמי ואוטוסוגסטיה ואנשים שאומרים לעצמם מיני מנטרות, אלא פשוט תתפללי. תגידי לקדוש ברוך הוא מה את באמת רוצה, מה את באמת צריכה. אוקיי, התפללה פעם, פעמיים, שלוש, אולי אפילו ארבע, ואתם יודעים מה? היא לא קיבלה את מה שהיא רצתה. בלי לקחת בחשבון שאולי זה לא מתאים לה, אולי היא צריכה קצת יותר להתפלל, אולי הדרך שבה היא התפללה צריך לעבור איזשהו שינוי, איזשהו שדרוג קטן, לא. הצורה שבה היא ניפצה את הכל, וממש פנתה לצד הנגדי, ממש בצורה קשה, זה ממש שבר את ליבי. שבר את ליבי מסיבה אחת. קודם כל, אני אדם אוהב. דבר שני, אני מסתכלת על כל אחד מאיתנו כנשמה יקרה. נשמה עליונה ויקרה. וזה לא בכוחי ולא בחזקתי לרצות במקום בן אדם. אבל אנחנו כבני אדם שחיים על האדמה הזאת, אנחנו כן רוצים שמי שאנחנו מכירים אותו ומי שאנחנו אוהבים אותו, שיהיה לו טוב, שיעשה נכון, שלא ימעד, שלא יתקלקל לו. יש לנו את הרצון הזה. זה סוג של מגננה, לא מגננה אישית, אלא רוצים לגונן, רוצים לעזור, רוצים להושיט יד. כשבן אדם לא שם לב שעוד רגע הוא מועד, אז מגישים את היד עוד לפני שהוא שם לב שהוא מועד. יש לנו את התכונה הזאת, כי זה נכון ככה. וכשדוחים את העזרה ולא מקבלים אותה, מכל מיני טענות כאלה או אחרות, זה מאוד מאוד מאכזב. זה מאכזב, אבל לא ברמה של אישית שאני התאכזבתי באופן אישי, אלא זה ממש שבר את הלב. אני לא יודעת אם אני מצליחה להעביר את המסר בצורה מדויקת, אבל זה מה שזה עשה. כי כל אחד מאיתנו כל כך חשוב. כל כך חשוב לנו, כל אחד מאיתנו, להיות ביושרה, להיות באמונה. ולא, אנחנו לא מחפשים אוקוס פוקוס, שמישהו יעשה לנו קצת פלח, קצת פלפל, קצת קוקוס, ואוקוס פוקוס מרוקוס, ויהיה לנו פתאום טוב. לא בשביל זה באנו, ולא בשביל זה נועדנו. אז שואלים את השאלה הגדולה, אז למה באנו? אז למה נועדנו? מה, סתם לסבול? סתם לקום בבוקר, ללכת לעבודה, לחזור הביתה, לפצח גרעינים, ללכת לישון וכן הלאה, חוזר חלילה? לא. אנחנו נולדנו ונועדנו לתוך קיום, שאנחנו אמורים בקיום הזה להכיר בו, בקדוש ברוך הוא, להביא את ההכרה הזאת לעולם, לסביבה, ולתקן בתוכנו מיני תפיסות וגישות שכנראה לא תואמות את המציאות הזאת. אלה הם גישות ואלה הם תפיסות שדבקו בנו במשך החיים האלה, מכל מיני סיבות, כל אחד וסיבתו הוא, וגם גלגולית, באנו עם זה לעולם. נולדנו כך. וזה שנולדנו כך, וזה שבאנו עם זה לעולם, בגלל שבאיזשהו גלגול, מתישהו פנינו, סטינו מהדרך, זה לא אומר שככה זה צריך להיות כי נולדנו כך. זה אומר דווקא הפוך. אתם יודעים מה? יש פה אתגר רציני. נכון, הוא לא פשוט, אני יודעת. גם הקדוש ברוך הוא יודע שזה לא פשוט. כולם יודעים שזה לא פשוט, אבל זה מה שאמור להשתנות.
זה מה שאמור לעבור איזשהו מקצה שיפורים, איזשהו מקום. תראו, לפעמים אנחנו יכולים לראות ילד קטן, תינוק, ילד קטן ממש, שהוא תמיד לא מרוצה ותמיד בוכה ותמיד לא טוב לו. ברור שהטבע של ההורים יעשה שרק יהיה לו טוב. כל הזמן ינסו להקל עליו, להבין אותו. וככה אנחנו צריכים לנהוג איש עם רעהו. ככה אנחנו צריכים לעשות אחד עם השני כל הזמן. כמו שההורים שלנו נתנו לנו יד, שמרו עלינו, הקלו עלינו, הקשיבו לנו, עזרו לנו בנקודה הזאת, עזרו לנו בנקודה אחרת. אז נכון, נולדנו עם תכונות מסוימות שאף אחד לא אומר שהן טובות. אף אחד לא אומר שהן טובות. אבל זה אמור לעבור מקצה שיפורים. וזה דבר גדול. זה דבר ממש גדול. אני כרגע נזכרתי בדבר שלא חשבתי עליו המון שנים. ואני אחלק את זה איתכם. האולפן נמצא פה ברחוב הגדוד העברי בתל אביב. ולא רחוק מפה זה שוק לוינסקי, כי זה קרוב לרחוב העלייה, שוק לוינסקי. ופעם בילדותי, מסיבות כאלה או אחרות, הגעתי למקום הזה יותר פעמים. והכרתי בחור צעיר, שהוא נולד עם נכות מאוד מאוד קשה, עם גיבנת ממש קשה ובולטת בגב, וכל הגוף בהתאם. פחות או יותר בן גילי, ייתכן והוא מבוגר ממני באיזה שנה, שנתיים, זה לא משנה, ואני נערה, ואני בתחילת גיל ההתבגרות. ואני רואה את הנער הזה, עם הגוף המעוות שלו, ראיתי היום את אבא שלו, וזה כל כך פלש חזק, כל הזמן צוחק, כל הזמן מילים טובות, על כל דבר יש לו בדיחה. אף פעם לא ידעתי מאיפה הוא ממציא את כל הבדיחות האלה. ופעם שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד לי, איך אתה מצליח כל הזמן לצחוק ולספר בדיחות ולהגיד לכל אדם מילה טובה? אז מה הוא אמר לי? הוא אמר לי משפט שהולך איתי כל החיים. הוא אמר לי, זה מה שנשאר לי לעשות. הוא התכוון לגוף שלו. הגוף שלו לא נתן לו נקודת פתיחה טובה לחיים האלה. זה בלשון המעטה. והוא אמר לי את המשפט הזה, זה כל כך חזק בראש שלי, זה חדר אליי כל כך עמוק. זה מה שנשאר לי לעשות. ואני עושה את זה. והוא עושה את זה טוב, דרך אגב, עד היום. זה זיכרון בעיניי, בשבילי, באופן אישי, מאוד מתוק. אני מאוד אוהבת את הגישה הזאת, את הבן אדם הזה, בתור מישהו, בתור בן אדם. ובנקודה הזאת, אני רוצה לעשות הפסקה קלה עם איזו מוזיקה טובה, ותישארו איתנו, אנחנו מיד חוזרים. רצינו ממך לעשות מדינה, בנינו לך בתים וסללנו כבישים, פתאום נשארנו בלי חברים. היינו בסדר ואהבנו לצחוק, כולם אז אמרו שנגיע רחוק, אבל אנחנו נשארנו תקועים, פסק של חובות והמון חדאים. אז איפה דעים, מה עשינו כבר, למה אנחנו לא רוצים תשובה? Bye.
לחצות שמענו עליי בשעות הקשות נתנו לך הכל לא ביקשנו תמורה לפתע אנחנו אחים לצרה תמיד אחריי באש ובמים חנקנו דמעה וחרקנו שיניים ידענו שעוד עוד יבוא ימים עכשיו יש כאלה שלא בטוחים אז איפה מתאים מה עשינו לה למה אנחנו לא מוצאים תשובה חזרנו, אני מקווה שאתם איתי, ובשיר המקסים הזה שרואי שם לנו, אני מסתכלת פה בספר שיר השירים שהבאתי אותו איתי, ואני רוצה להתייחס למשפט הזה בשיר, למה אנחנו לא מוצאים תשובה? שאלה גדולה, כי באמת, אני חושבת שלכולנו יש כוונות כל כך טובות, וגם מעשים נורא טובים. הרבה חסדים, הרבה נתינה, הרבה עזרה. למה קשה? למה אנחנו לא מוצאים תשובה? אז יש לזה שני כיוונים. מן הסתם יותר, אבל אני אדבר כרגע על שני כיוונים. הכיוון הראשון, יש בנו המון התנגדויות. עם כל הטוב שבנו, ועם כל הנתינה והכוונות, יש בנו המון התנגדויות, לפעמים יותר בולטות, לפעמים פחות. כשההתנגדות הבולטת, הגדולה ביותר, זה להתנגד לדת שלנו, שהיא בעצם לא דת. אף פעם לא תפסתי את היהדות כדת, אלא זאת דרך חיים. דרך חיים שכל כולה נתינה ומוסר. מוסר מדויק. אבל יש לנו התנגדות מוסר. כי המוסר הזה, כדי להגיע לדיוק הזה, אנחנו מוזמנים להכיל בתוכנו את כל הכלים שיאפשרו לנו את הדיוק. החל מהאוכל, לדעת מה לאכול, מתי, באיזה מידה, איך לגשת בכלל לאוכל, איך לסיים האוכל. אנחנו הרי לא יודעים את זה. ויש לנו התנגדויות בכל תחום בחיים. אז קודם כל אחד מאיתנו, ואני מכלילה גם את עצמי, כי מן הסתם גם אצלי, אולי פה ושם עדיין יש התנגדויות. אני מזמינה את כולנו להסתכל פנימה, ולזהות למה אנחנו באמת מתנגדים, מה אנחנו באמת לא אוהבים כל כך במציאות הקיומית שלנו. ונתיב אחר, שאני רוצה כרגע מתוך ספר שיר השירים, אנחנו עדיין בפרק א', לא, אנחנו כבר בפרק ב' בפסוק ב'. מי שרוצה לעקוב אחריי או אחר כך להסתכל בפרק הזה, הוא פרק מדהים, בעיניי ממש מרנין. כתוב בו, אני חבצלת השרון שושנת העמקים, כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. איזה פסוקים מדהימים. אני חבצלת השרון, זו כנסת ישראל. כנסת ישראל בתחילת דרכה, נגיד ממעמד הר סיני או מימי האבות,
מכירה בערכה, יודעת את הייחודיות שלה, יודעת שיש כאן משהו שהוא קצת יותר מגבש כעם מבחינת ערכים, מבחינת דרך חיים. כנסת ישראל יודעת שהיא הולכת להיות כשושנה בין החוכים. אומר לנו הפירוש, שזה גם ברש"י וגם בפירוש על פי חז"ל, שהשושנה זו כנסת ישראל והחוכים אלה אומות עולם. ואותה כנסת ישראל שהיא השושנה יוצאת לגלות, בגלות ראשונה היא גלות מצרים. אחר כך עוד שתי גלויות אחרי החורבנים של בתי המקדש. השושנה נקרעת, נדקרת, נפגעת, מאוד נפגעת מהחוכים, מאומות עולם. הפגיעות של אותה שושנה לא מצליחות, היא שרוטה, היא מאוד שרוטה, היא חבולה. אבל הפגיעות האלה לא מצליחות לשבור אותה. ואומר הפסוק, כן, רעייתי בין הבנות. בורא עולם קורא לה, לכנסת ישראל, רעייתי. בין הבנות, בין כל האנשים, בין כל האומות, שחלקם כקוצים וחלקם כבנות. כתפוח בעצי היער, כן, דודי בין הבנים. כי גם את אותו תפוח שיכול להיות כל כך ערב לכך, כל כך טעים ומזין ומחזק ואף מרפא, צריך למצוא בין עצי היער. הוא נחבא. הוא לא בולט. עצי היער יכולים להיות עם צמרת אבותה, מטילים חושך, לא נותנים לקרני האור להיכנס, להשתלט על השטח שלהם. עצי היער הם גדולים, הם חזקים, הם סבוכים. ואותו תפוח קטן שחבוי שם, בין אותם עצים גדולים, בין אותם ענפים סבוכים, הוא לא מאבד לא מיופיו ולא מטעמו. הוא לא מאבד דבר. להגיע להכרה הזאת, של הייחודיות. ושימו לב, גם אם נסתכל על עץ התפוח. עץ התפוח הוא עץ מאוד צנוע, הוא קטן. אין לו נוף גדול. ענפיו לא מתאבים ומסתרעים לאינסוף, לא לגובה, לא לרוחב. הוא עץ קטן ביחס להרבה מאוד, אפילו עצי פרי אחרים. הוא לא עץ גדול. הוא מניב הרבה. הוא נותן לנו פרי מאוד טעים, מאוד עסיסי. וזו הסיבה ששיר השירים ממשיל פה את התפוח בין עצי היער. כי גם אם נחשוב על עץ תפוחים, עץ תפוחים הוא קטן. הוא לא גדול. היהודים, מבחינה מספרית בעולם, אנחנו לא רבים, אנחנו מעטים ביחס לאומות עולם. כמובן שגם בעבר היו אימפריות עצומות ועמים רבים ושבטים, ויהודים היו מתי מעט פה ושם, במיוחד אחרי שהתפזרו. הדימוי הזה של תפוח או אפילו עץ תפוח בעצי היער הוא מאוד נוגע. כמו אותה שושנה, שושנה זה ורד, זה פרח אחד בין כל החוכים, שהם יכולים לשרוט, הם יכולים לפגוע, הם יכולים לקרוע, אבל הם לא יכולים לכופף אותה. וזו הנקודה. אם אנחנו נלמד ונסכים לשמור את עצמנו בזקיפות קומה שלנו, לא לרצות לזרוק את כל הערכים שלנו כדי להידמות לעמים אחרים או לאסכולות אחרות או לכל מיני גופים אחרים, אלא נשמר את מי שאנחנו בתור מי שאנחנו.
אני חושבת שזאת תהיה נקודת המפנה של כל אחד מאיתנו, ואז אותה שאלה שנשאלה בתחילת התוכנית היום, שאומרת, איך הדרך? איך עושים את זה? איך נגיע לאמת? אז בהחלט מהנקודה הזאת אנחנו חוזרים להתחלה. ואם אנחנו נסתכל עכשיו שוב על אותו פסוק מדהים בפרק א', אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון וראי את גדיתייך על משכנות הרועים. זה מחובר לזה, וזה לא שונה מזה, זה רק אנלוגיה שונה. הכוונה היא אותה כוונה בדיוק. זה בדיוק אותו מקום. אין לנו לאן להסתכל, אלא על השורש שלנו, על המקור שלנו, על מי שאנחנו באמת, ובשפתי שלי, על מי שהיינו אמורים להיות. כן? היינו אמורים להיות משהו אחר. לא אותם אנשים מבולבלים ומסוכסכים עם עצמם, ולא מרוצים מתוצאות בחיים, ומסתכלים ימינה שמאלה, לא יודעים איפה האמצע. לא, יש בינינו כאלה שכן יודעים איפה האמצע. אבל בהחלט יש לנו כאן כיוון. אני חושבת שזה דבר עצום למי שרוצה לחזור לעצמו. אנחנו לא יכולים, אתן לכם דוגמה. אני שמעתי מושג שאומר שאני לא משתמשת בו, אף פעם לא השתמשתי בו, אלא בואו נזמן לעצמנו מציאות מסוימת. נגיד איזה מנטרה, נראה בדמיון תמונות, נראה בדמיון אור, אולי אור של מנורה, אולי אור של שמש, אני לא יודעת איזה אור. זה לא הכיוון שלנו. זה לא הכיוון שלנו. אולי יש כאלה שהכיוון הזה יכול להתאים להם, אבל זה לא הכיוון שלנו. הכיוון שלנו הוא להסתכל פנימה לתוך הלב שלנו. הכיוון שלנו הוא להסתכל ולבחון את הערכים שלנו, את הכוונות שלנו, את הרצונות שלנו. יש לנו כל כך הרבה דברים לבחון בתוכנו, וכל כך הרבה דברים שהצטברו לנו, כי אתם יודעים, זה כמו מין שוק כזה שמוכר ידע. אז אנחנו קנינו המון ידע, ואנחנו בטוחים, אבל ממש בטוחים, שאנחנו יודעים המון, אבל אני יודעת בליבי פנימה שאני לא יודעת כלום. איפה אני ואיפה הידע? ההסכמה הזאת להבין שאני לא יודעת כלום, שאני באמת לא יודעת מה האמת, אותה אמת מוחלטת שאני מחפשת אותה, אלא יש כל מיני רעיונות וכל מיני דעות של כל מיני אנשים, וזה בסדר בתור רעיונות או דעות, אבל אני לא חייבת לאמץ אותם, אני לא חייבת לחיות על פי זה, אני לא חייבת להשתמש בזה. אני יכולה לקבל את זה בפרופורציות, שאולי יש אנשים שעבורם זה עובד, וזה לא הכיוון, כי אני לא יכולה לכפות על הרגשות שלי, או על אפילו לא על המחשבות שלי, מחשבות אחרות, אם לא הוצאתי את מה שכבר ממילא קיים. ועל זה אומרת לנו התורה שלנו, ישן מפני חדש תוציאו. אם לא תוציאו את הישן, אם לא תזהו מה כן מנהל אתכם, ואתם מתעקשים להכניס חדש, זה פשוט לא עובד. אז זה יכול לעבוד, איך אומרים בשפה פשוטה, בפוקס, פעם פעמיים, כאילו וואו, הצליח לי. אבל לאורך זמן, ברמה העקרונית, זה לא יכול לעבוד. הזיהוי של מה באמת מנהל אותנו. מה באמת העמדה הנפשית? באיזה מקום רגשי אני נמצא או נמצאת מול אדם מסוים, מול
אתגר מסוים מול מקום כלשהו בחיים שלי. לעומת מה אני רוצה להכניס. אבל אם אני לא הוציא את הישן, אני מערימה, אני מגבבת עוד דברים שבאמת לא עוזרים לי. ובאמת לא עוזרים לי. עד שאנחנו מגיעים עוד הפעם לתוך סבך כזה גדול של חוסר בהירות ובלבול וערבוב יוצרות. ואתם יודעים מה הדבר היותר לא נחמד שקורה לנו במהלך הזה? הדבר היותר לא נחמד שקורה לנו זה שאנחנו בסוף בטעות, לא בכוונה, לטוב אומרים רע ולרע אומרים טוב. קוראים לזה היפוך יוצרות. ואז כשאנחנו כבר מגיעים למקום הזה של היפוך יוצרות, מפה כבר אנחנו באמת צריכים עזרה שתראה לנו איך אנחנו אוספים את עצמנו בחזרה למקום, ליישר, איך אומרים, ליישר את האדורים, ליישר בחזרה את הטוב לטוב ואת הלא טוב ללא טוב. היה לי שבוע שעבר, הייתה לי שיחה מאוד מעניינת עם בחור צעיר ש... לא כל כך מזמן גמר לימודי רפואה משלימה באיזשהו תחום. והוא ניסה לשכנע אותי שזה ממש בסדר לכעוס. ואני אומרת, לא, זה ממש לא בסדר לכעוס. למה לכעוס? הרי ממילא הכעס מונע ממני להסתכל על הדברים בצורה טובה. או שהוא ניסה לשכנע אותי, שכנוע עוד יותר חזק, שזה ממש בסדר לפחד. סליחה, למה לפחד? ממה? ממה באמת יש לי לפחד? וזה היפוך יוצרות. אז במקום לטפל בנושאים האלה שגורמים לרוגז, לכעס, לאלבון, לכאב או לכל רגש אחר, במקום לטפל בדברים האלה, אז אנחנו עסוקים בלתת לגיטימציה. הדברים הלא טובים, הפחות טובים בוא נגיד. ואחר כך בצר לנו, אנחנו מחפשים כל מיני שיטות של אוקוס פוקוס, קצת מלח, קצת פלפל, קצת קוקוס, כאלה שיטות כאלה של אברה קדברה, כדי שיהיה לנו טוב. וזה לא כל כך עובד. אז יכול להיות שבדיבור הזה אני נשמעת נחרצת, או קצת חד משמעית, אבל אני לא יכולה להגיד את זה אחרת. לא מצאתי מילים אחרות לזה. אני חושבת שאדם שמצליח להתחבר לאמת, וכן, יש בזה אמת. אמת כזאת טובה, אמת כזאת שבונה, אמת כזאת שמוליכה אותנו קדימה. לעוצמה שלנו, קדימה למימוש, קדימה לשמחה. כאילו זו נקודה הכי חשובה. קדימה לשמחה, קדימה לכלילות, לנוע בין אירוע לאירוע. לנוע בין חלום למימוש, לנוע בכל מה שקורה לנו בין אדם לחברו. לא להתעקע על דברים. לא לחשוב שהנה אמרו לנו איזשהו משפט וזהו, בשנייה זאת הגיע סוף העולם. לא להתעקע על המקומות האלה. אני חושבת שזו מתנה מאוד גדולה. זו מתנה ממש גדולה. אבל אנחנו לא יכולים להגיע לנקודה הזאת. כשאנחנו עמוסים ורבועים מבפנים בתחושות לא טובות. במחשבות, אתם יודעים, כאלה, שנוטים לחזור על עצמם. אני בסדנאות שאני מעבירה, אחת ההצעות הראשונות שאני נותנת, זה דרכים מאוד, מצאתי שהן מאוד יעילות, לעזור לנו להשתחרר מהתוואי הזה, להשתחרר מהמחשבות האלה שהן בסך הכל קובלות או משקעות אותנו לתוך מקומות שאנחנו לא באמת רוצים להיות שם. אז אני חושבת שזאת הצעה טובה, ובסדנות האלה אנחנו מגיעים
באמת להתפרצויות של יצירה ושל שמחה. כי ברגע שכל הישן והלא טוב משתחרר מתוכנו, הנפש משתחררת, הנשמה משתחררת, כל התפיסות הזאת שכל התאים שלנו משתחררים, הזרועות שלנו כאילו מקבלות יותר תנופה, והרגליים יותר כלילות, הכל נעשה יותר קל, הכל נעשה יותר זמין לתוך החיים שלנו. וזאת ההצעה הכי טובה שאני יכולה להציע לעצמי, או לכל מי שאיתי במגע כזה או אחר. הכלילות הזאת, זה הכי חשוב, כי אנחנו כל כך משוקעים ב... אתם יודעים מה? המשפט הכי, הכל נורא קשה, הכל נורא כבד, ויש עוד מושג כזה, אי אפשר. הכל כובל, אז מישהו בא לחברו עם הצעה, אי אפשר, וזה קשה, וזה כבד. שימו לב לדיבור העצמי שלכם, כמה הכל ככה קצת תוקע אתכם איפה שאתם נמצאים, ומפה אנחנו צריכים ללמוד לצאת. אז אני אשמח מאוד, כאילו, אני נותנת פה תזכורת נוספת לסדנאות שלי, אני נותנת פה תזכורת נוספת שבהחלט אפשר להתקשר לאולפן, ואני אשמח מאוד לשתף ולהשתתף איתכם ולהציע הצעות. וגם אני אשמח מאוד אם מישהו, כאילו אפשר, אני מיד אחרי פסח מתחילה סבב נוסף של סדנאות. מי שירצה להירשם מעכשיו זה תמיד עדיף, תמיד יש לזה יתרון גם מבחינה כלכלית. ואני אשמח מאוד להיות איתכם במגע קצת יותר. אתם יודעים, התסכול הכי גדול שלי היה כשהתחלתי לשדר, זה להיות באולפן בלי אנשים. אני כל כך רגילה לדבר עם אנשים ולראות את התגובות ולשמוע מה שיש להם להגיד. ובאולפן זה לא מתאפשר. אז לפחות תנו לי לשמוע אתכם בטלפון. בנקודה הזאת אני רוצה, אחרי שהזכרתי לכם שאפשר ליצור איתי קשר, ואני אשמח לראות אתכם גם בסדנאות, אני בנקודה הזאת נפרדת מכם היום. אנחנו נתראה, נשתמע בשבוע הבא. ואם יהיו לכם שאלות, אפשר להשאיר הודעה, אפשר בטלפון 050-72-01-752. אשמח מאוד לדבר איתכם. ערב טוב.